שלום לכם שומעי היקרים, כאן ישעיה וויב בעוד טיפ בסדרת הטיפים שלי לשיווק נכון באינטרנט. ומה היום אנחנו לומדים? היום אנחנו לומדים דבר מאוד חשוב, והוא איך ליצור קישור אל האתר שלנו מפייסבוק, אבל יש הדגש מאוד מאוד חשוב, הקישור הזה צריך להיות קצר. עכשיו, למה בעצם הוא צריך להיות קצר? למה שאני לא אעשה קישור כמו שנוח לי, כמו שמופיע לי בצורה הכי פשוטה? אנחנו נמצא לזה פתרון ותשובה מאוד פשוטים. דבר ראשון, בעצם אם אני רוצה ליצור קישור, אני הולך בעצם אל האתר שלי, ופה אני מעתיק את הכתובת, מעתיק כתובת של מאמר, בחרתי מאמר מסוים, אני מעתיק את הכתובת שלו, פשוט מסמן ועושה קופי. לאחר מכן אני הולך אל דף הפייסבוק שלי, ובחלון שמאפשר לי לשים מידע, אני שם את הקישור הזה, כתוצאה מכך מופיע לי קישור, עם 143 תווים. הקישור הזה הוא מאוד ארוך, מאוד מסורבל, לגמרי לא ברור מה הוא מציע בעצם. ואנחנו רוצים לפתור את הנושא הזה. אנחנו רוצים להציע קישור ברור שיש לו מסר מסוים, ואם אין לו מסר מאוד מסוים, לפחות הוא כל כך קצר שאפשר להשתיל אותו בכל מסר שלנו. לצורך העניין, אנחנו הולכים עכשיו אל ממשק העדכון שלנו, ממשק העדכון של מאמר מסוים. המאמר הספציפי שבחרתי נקרא איך לקשר בין עמודים בוורדפרס. אני רואה שיש לו כתובת די ארוכה שאני יכול להעתיק אותה, אבל זה לא מה שאני עושה. מה שאני עושה, אני לוחץ על הכפתור הזה שנקרא כתובת מקוצרת. נפתחת לי תיבה קטנה ואני מעתיק את הטקסט הזה שבה. אתם תראו שהטקסט הזה הוא כבר הרבה יותר קצר. אני הולך אל הפייסבוק שלי, שם אותו בחלונית, לוחץ share, ומה שיצא לי הוא כתובת בת 29 תווים. האם זה מספיק טוב עבורי? לא, זה לא מספיק טוב עבורי. אני רוצה משהו שהוא קצת יותר מזה. מה אני עושה? אני בעצם הולך אל המאמר שלי, מתקין פלאג-אין בשם bit.ly, ואז נוצרת לי כתובת מקוצרת קצרה יותר של 20 תווים, שזה בעצם היעד שלי. אני רוצה להגיע ל-20 תווים, או איפשהו בסביבה הזאת, בכל מקרה, הקישור הקצר ביותר האפשרי. וכרגע אראה לכם איך להתקין את התוסף הזה שנקרא WP ביטלי, ואתם תוכלו לעשות את זה לבדכם. אז בעצם, מה אני עושה? לאחר שאני רואה איך הדבר הזה מופיע אצלי בפייסבוק, מה התוצאה האידיאלית שאני רוצה, אני הולך אל ממשק העדכון בוורדפרס שלי, ואני יורד אל חלונית התוספים מימין, בחלק היותר התחתון, גולל כלפי מטה ומגיע אליה, ואני מחפש את התוסף הרלוונטי. אני כותב בחלונית חיפוש כאן bit.ly וחיפוש בתוספים. לאחר שאני לוחץ על חיפוש בתוספים, נפתחת לי רשימה. באיזשהו מקום ברשימה יופיע לי הכתובת הזו, WP bit.ly, זה השם של התוסף הזה ועליי להתקין אותו. עכשיו, מה אני עושה בעצם כדי להתקין אותו? אני לוחץ על להתקין את התוסף הזה. זו הכתובת והקישור שאני יכול ללחוץ עליהם, להתקין את התוסף הזה. ואז אני מגיע לדף שהוא בעצם דף שבו עליי לערוך את נתוני התוסף הזה. מה זאת אומרת לערוך את נתוני התוסף הזה? יש מספר נתונים, ובדיוק תראו אותם עכשיו, שעליי למצוא ולהזין במערכת, כדי שהם יתאימו עבורי. הנתונים הספציפיים והמדויקים הם 1, שם המשתמש שלי באתר ביטלי, ו2, קוד שנקרא API, גם הוא מאתר ביטלי. אני למעשה ניגש אל האתר הזה, ומה שאני עושה בו היא הרשמה קצרה ותכליתית. אתם תעשו את זה ללא הדרכה מפה, מכיוון שהתהליך באמת כל כך פשוט שמיותר שאסביר אותו. ובסיומו של דבר אתם תגיעו לדף הבית. בדף הבית תגללו למטה, ותראו קישור שנקרא API. אתם רואים, סימנתי אותו בגדול, נקרא API, אתם תלחצו עליו. לאחר שתלחצו עליו, תעברו לדף, ופה תמצאו קישור מסוים, סימנתי אותו בכחול, והוא מוביל אותי לדף, דף שבו אוכל לקחת את הקוד הרלוונטי. בדף הזה יש לי את שם המשתמש שלי, ואת הקוד הרלוונטי. אני מעתיק את שניהם, וניגש אל האתר שלי. באתר שלי אני מזין למעלה את שם המשתמש, למטה את קוד ה-API שלי, ולוחץ Save the Changes. אם אני לא לוחץ עליהם, אז
אם אני לא לוחץ על הכפתור הזה, בפשטות הנתונים לא יישמרו, וחבל. לאחר מכן, לאחר שלחצתי על Save Changes, אני הולך אל כתובת הדף שלי, וכמו שהראיתי לכם קודם, לוחץ על כתובת מקוצרת, ושם מעתיק את הכתובת שנוצרת. אני שותל אותה בחלונית של הפייסבוק שלי, של דף הפייסבוק שלי, לוחץ Share, ומה שקיבלתי היא כתובת בת 20 תווים, כתובת מאוד נחמדה, קלה, הכי קצרה שאני יכול להשיג, המראה אלגנטי, ניתן לשלב את זה בכל טקסט, ויופי, שיהיה לכם הרבה בהצלחה בנושא הזה. במידה ויש לכם שאלה כלשהי בנוגע לשיווק באינטרנט, אתם רוצים להרוויח יותר באינטרנט, אתם עדיין לא יודעים בדיוק איך, רוצים כמה עצות, אולי קצת מידע בנושא הזה, אני אשמח לתת תשובות. הטלפון שלי פה 054-4434-109, והמייל שלי יש shtrudel.hopla.co.il. תוכלו גם להיכנס לאתר שלי hopla.co.il ולראות מה נמצא שם, לקרוא קצת, להתעניין. זהו, זה הכל להיום. אשמח לפגוש אתכם בטיפים הבאים. להתראות ויום נעים, ישעיהו.